אנחנו נמצאים פה עכשיו בחוף שאני לא יכול להגיד את השם שלו ואת המיקום המדויק, אבל אנחנו נמצאים עכשיו בחוף שהוא בין אמרתי יותר מדי. קח דורבי, תרם את הטוב. את המדוזות. וואו וואו, לא שמתי לב אפילו. פה יש גם פס, נגיעה. שיט אחי, תראה. היום הגענו ובהתחלה הגענו לגל שהוא נשפך. הגענו לגל שהוא קצת לונגבורדים כזה, משולשים, יפים, אבל ממש חלש. ואז הלכנו קצת לכיוון צפון. בסוף הגענו שם לפיק צפוני עם קיר נדיר. גלים של איזה 2-3 ביצועים בערך, פריו די גבוה. של... שקרן. מה? זבל. היה קיר ממש טוב, גם לפטים, גם רייטים, עד החוף כזה. אני ממש נהניתי.